שלום לכם, שלום וברכה. שמי אספון, ואני משוטט בכל העולם כי אני מחפש אחר ספר, או לא סתם ספר. הספר שכתב בנימין מיטוזלה. כך עבר יבשות ואיים, לא אנוח ולא אשקוט עד שאמצא את הספר. רגע, מוכנים לצאת איתי לחיפושים? זה נראה לי כמו מתנה. רגע, אולי זה פרס? אני קצת שמח אחרי כל המסעות. איזו מדינה השם שלה מתחרז למילה שוקו? מרוקו! נכון, שוקו מרוקו. הנה פרס, אני מגיע! על מה בנימין מיטוזל הרחב ללא היסוס? נעלם זמן. על מה לרכוב הוא לא עז? איזה פיוט נדד בכל העולם וגם הגיע לישראל? אל מאוד נעל. אני לא מאמין, אני לא מאמין, זו נראית לי כמו מגילה, אולי מפת אוצר. אני לא מאמין, אלה כלי הנגינה שמופיעים בתזמור. ברשותכם מעטוף את התיבה ככה בצורה כזו. דלה דלה בנימין מיטוזלה. לא, בנימין מיטוזלה, דלה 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 דלה. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם ברומא, אכן מקום כמו ארץ ישראל.